לבן הרפתקן. על פי ספר האיורים של מורדילו, כתב ומקריא עודד משולם. הספר יצא לאור בשנת 1974. באמצע החלל, ללא כוח משיכה, כשכחול רחוק רחוק רואים, הייתה לבד בשקט חללית הגלגלה, פלופלור 3 גלגל והגה לא אמין בכלל. בתוך החללית נמנם לו מישהו שלמותניו רק חוט וחלק בד קטן. הוא קם, התמתח, שלח ידיים, פקח את העיניים וצעד לירכתיים. הרפתקן לא היה בחור צנוע. הוא לא פחד, אבל גם לא היה הכי רגוע. בדיוק ברגע זה הכריז, אני יוצא, גם אם אף אחד איתי לצאת אני לא מוצא, בא לי ג'ונגל, אני טס לאי בודד, אמר. בוא נתחיל את המסע. יש בג'ונגל עצים, ולהם גזעים חומים עם קרס. גזעים בהיריון מתמיד. מהם בסוף בוקעים מאות של ליצנים קטנים שמתחבאים. לבן התקרב לאי, הנחית החללית העגולה. כשיוצאים להרפתקאות, אי אפשר לדעת מה הולך לקרות. בג'ונגל הסגול עלה על עץ, תפס חוט עבה צהוב שהשתלשל. כך אוכל לגמוע מרחקים, בין שיניו מלמל. כמו בבנג'י את עצמו הפיל, שואג כמו טרזן, כי אני לא שוקל כמו פיל. צעק לבן. אוי, אני תקוע על ג'ירף. כזה צוואר ארוך רק לה יש, ולהיות תלוי על צוואר זה מרגש. אולי עדיף ללכת על הקרקע לחכות שיבקעו הליצנים המתחבאים. ככה זה כשיוצאים להרפתקאות אי אפשר לדעת מה הולך לקרות. לבן בשיח הסתתר אל מול הגזע, מביט קדימה מחכה. אז הגיע היפופוטם, ששתי שיניו בולטות לו, ורצה באורח פלא לעשות קצת פיפי דווקא שם. זעק לבן שלנו. חוצפה שלא נודע כדוגמתה, רטן. הרסת לי את התצפית, הכצעקתה. לבן הוציא אוויר, נשף ברוגז. ככה זה כשיוצאים להרפתקאות, אי אפשר לדעת מה הולך לקרות, ועכשיו, בגלל ההיפו, אני חייב ללכת ולרחוץ, אמר. פנה ימינה-שמאלה לכיוון אגם, הסיר את בגדיו המעטים, דילג אל המים שם. ניטר, חייך ושר, אני אף דואה אל העונג, מקלחת מעולה. סטאץ' שאיף אותו תנין שובב בחבטת זנב ענק. טס לבן כמו נץ, חתך עלה, ומצא עצמו, עם הרגליים, הפוך כמו לץ. זה כבר מעצבן, אני לא מוכן, אני יוצא לקרב, לעצמו חשב. מי זה שיבוא פחדן? אינדס לו הרפתקן חץ וקשת צהובה, קשת זורקת חץ למרחקים כדי לפגוע מטרה. הרפתקן החליט ללכת נמוכה, ולעצמו מלמל. בג'ונגל החשוך אני אחזיר פה עין תחת עין, רק להזהירך. הנה נחש. מצמץ עיניים, הכין מהר הקשת והחץ, הוא לא ממש ידע מה הולך להתרחש. מצא עצמו לבן מופתע. חככה, צחק עליו נחש, עבדתי עליך. אמר ונעלם. לבן נותר עובד עצות. כלומר, העצות שאולי יכול היה לייעץ לעצמו עבדו לו. הוא לא ידע מה לעשות. מחשבה הבריקה במוחו. טוב, אני עולה על עץ ענק בג'ונגל הירוק. מצא לו עץ אבות, טיפס עלה לאט לאט. ניטר, נחת. אולי מכאן נוכל לראות את כל האי. לפתע, כל העץ רעד, כמו ברעידת אדמה. אוי, גילה, זה שני פילים ענקיים, שאת עצמם הם מגרדים.
לבן המשיך לו והלך. פתאום הרגיש שהוא לשירותים, ממש ממש מוכרח. אבל בג'ונגל אין ברירה, חייבים למצוא איזה פינה. הסתכלו לצדדים, בדק שאין מציץ או מציצים. כל חיות היער לפתע התאספו ואת מעשיו ליד העצם בחנו. מי זה היצור הזה? מעולם עוד לא נראה כזה. מה זה הלבן הזה ששתי רגליים לו וגם סכין? ומה הפושטק הזה פולש? ואיך הגיע? מיד הוא כבר נופש. לבן סיבב אל עבר הקבוצה ראשו, והסתיר את מבושיו. אז גלגול גדול התגלגלו מצחוק, בחיים הם לא ראו כזה מחזה מצחיק מגיע מרחוק רחוק. דקה שלמה תפסו כל החיות את הבטן, אין ספק שמנמן עשה להם את הרגע הרבה יותר משעשע. מה מצחיק? גער לבן, הוא נעלב. זה לא מצחיק בכלל, אתם רבים, אני אחד. תיקס לבן לעצמו מה לעשות. צעד, וברגע של חולשה אמר, את האוויר אני יוציא פה וכל היחסל. אכן את האוויר הוציא כמו מהגלגל של אופניים, כמו בלון עם חור, כמו כדור פורח עם אוויר קריר. קולות אוויר בורח בכל האי בקעו, די מהר נבלה כל צמחיית הג'ונגל, שהייתה בעצם מנופחת כמו בלון. בסוף נבל האי כולו, לחיות, אז לא נותר דבר. חמס לו הרפתקן שזה לקח, 2 דקלים פרח ושורשן. לקח לו על החללית, נתן קצת גז ונעלם. ככה זה, כשיוצאים להרפתקאות אי אפשר לדעת מה הולך לקרות. ולנו רק נותר לנסות ולנחש מה חושבת כל חיה עכשיו, כשהסיפור נגמר.